דומה. על כל פנים, בוקר טוב שוב, מספר הפקס שלנו 0373-1-4740, מספר הטלמסר 055-33-2252. אז מי יהיה פה? ובכן, ההיי פייב הם חמישיית הגברים הפופולרית, אלה שעשו את הקיץ של 97, ארבעה מהם באולפן, אחד קצת חולה. השחקן יגאל עדיקה, דוד זלייט מבת ים ניו יורק. ואמש הוא היה אפילו בן שלי, זמרת סופרן, סופרן לירית, צעירה, מצליחה, ענת אפרתי ובוסנובה. תשע בכיכר, ככה אנחנו קוראים בשם זמני לתוכניות שלנו בימי רביעי, ומפני שאנחנו בדרך כלל עורכים את התוכניות האלה בכיכר בחוץ, אבל הפעם פחדנו שהכיכר, שהדשא לא יחזיק מעמד, יתאספו הרבה מעריצות של היי פייב. וגם פחדנו שההבטחה שלנו אולי תיקוס, אז הכנסנו את היי פייב פנימה לאולפן. אם כי בכיכר מתארגנת כבר תחרות רוק אנד חול, אנחנו אחר כך נצא לתחרות הזאת ונציג בבחורה עולמית. אמור, הפעימה האחרונה של התוכנית תתרחש אומנם בכיכר, ושם נפגוש את להקת בוסנובה ואת המנחה אביב הוד. ואני אומרת שלום בהתרגשות להיי פייב. שלום לרבקה מיכאל. אז מה קרה באמת לחמישי? לאייל שחר? שחר אתם קוראים לו, שיש לכם שני אייליים. נכון. טוב, אז שחר, החלמה מהירה. שוב אלינו במהרה. נכון, אנחנו נראות היום בצהריים. כן. טוב, אז בואו נתחיל להציג אחד את השני. אז אתה תתחיל ראשון. אני אמיר. במקום מקריית חיים, ועכשיו אני מתל אביב. אפילו היית עיתונאי, נכון? כן, עבדתי ברשת מקומונים של ידיעות אחרונות בחיפה. התחלת להופיע בפסטיגל כילד? זה משהו מאוד אכזרי, אבל כן. איזה שיר? אני לא זוכר, זה היה הפסטיגל הראשון שזה היה עוד רק בחיפה, עם יורם גאון זה. אני לקחתי את זה מאוד קשה, כי חליתי בדלקת ריאות אחרי המופע. בטח, היה נורא קר שם, אני זוכרת, הייתי שם. ובחנוכה, לפעמים זה היה נורא נורא קר. טוב, זה גם היה כרמל, רוממה. טוב, ועכשיו לידך יושב אייל, כרגיל אצלכם. אייל, מה שלא יהיה. כן. ואתה מתנחל בעבר או משהו? ההורים שלי. נו, זה הדת ואומרים להסתכל. קיצור. לא, לא, זה בסדר, באת לבית אריה. כן. ואני גר כבר 3 שנים בתל אביב. והגעתי ללהקה, נו, זהו. מייקל, אתה כל הזמן בזיגזגים עם מדינת ישראל, ככה. כן, בזיגזגים. בעצם קו ישר, זה מפה לדיטרויט וחזרה. זאת אומרת, בין 4 עשיתם עלייה. מתי הם התחרטו על העלייה, ההורים שלך? אחרי כמה שנים? תוך שעה שנחתו. כן. משהו כזה, לא. חזרנו לשנה, אבא שהיא... הוא עזב את הארץ שהיה בן 17, והוא חזר לעשות צבא. שהיה בן 36. הוא פסיכולוג, הוא רצה... הוא הרגיש איזשהו חוסר בשלמות שלו, אז הוא חזר לארץ לעשות צבא, אז הוא לקח את המשפחה איתו. אז גרתי ברמת השרון שנה, ואחר כך גרתי בדיטרויט כל החיים שלי. ובדיטרויט הופעת, אפילו זכית לפרסים, נכון? וגם למדת... כן. אתה מורה להלחנה, כך כתוב לי. כן, הייתי מראה... אתה יכול ללמד אותי לכתוב שיר? אחר כך. רציתי גם להגיד שלום לבנות שעומדות בחוץ, ותודה רבה שבאתם. בוא, בוא. איזה חמודות. הם כל יום הגיעו, כל יום רביעים, בתקווה שאולי היום זה יהיה. אבל פחדנו, לא ידענו עם כמה הם נוגעות. זה אהבה נוגעת, נכון? רוצים להגיד להם שלום ותודה. אתה אפילו היית בסוכנות אימג', לא? כן. רבקה, יש משהו שאת לא יודעת. כן. יש משהו כאילו שאת לא יודעת. לא, יש משהו שאני לא זוכרת. זה משהו אחר. וכאן נמצא... בוא נראה. עידן. נכון. עידן, עידן. טוב, עידן, בוא, אתה תספר על עצמך, אני יודעת שאתה מפתח תקווה ושהיית... מה הצעקות שם? לא יודע. עידן. בטח מזל טוב היום הולדת. הנדסה קרבית, להקת נוער. כן. כן, ילד, ילד רגיל. ילד רגיל אחר. רק מה, עכשיו בלונדיני. כן, בשבוע האחרון. זה משתנה לפי המצב הרוח. אתה יודע, מי שמנוסה במעריצות, באמת, אין רב ניסיון כמוהו, זה צביקה פיק. צביקה, אנחנו הערנו אותך.
בוקר טוב. בוקר טוב. שלום, צביקה פיק. בוא, תן להם עצות עם מעריצות. קודם כל, הערתם אותי, אני דווקא נורא אוהב לקום מוקדם. יש בזה איזה פלוס ככה, את יודעת, לפני שמתחיל כל היום, אפשר לחשוב את כל המחשבות. הנה תמונות שלך עם העריצות. אחלה לבוש. האמת, מגיע להי-פייף את כל המעריצות שיש להם. אני באופן אישי נורא נורא אוהב את השירים שלכם. תודה רבה. נורא אוהב את הריקודים האלה ואת כל הקטע הזה, ואני גם אראה אתכם ביום ראשון בהופעה משותפת, נכון? נכון. תגיד לי, צביקה, תן עצה מעשית, מה עושים עם העריצות? זה נורא קשה, במיוחד היום, כי המעריצות הן יותר פרובוקטיביות והרבה יותר יפות. זה קשה נורא. כל מילה אמת. כדאי ליהנות מזה על כל מקרה. אתה יודע שעידן נורא אוהב אותך? תשאיר לו קצת, צביקה. לא, לא, בוקר. הוא מחכה אותו נהדר, זה בול, אחד בול. תעשה רגע. לא, עידן. נו, עידן. לא. תעשה רק בפרסומות, צביקה. לא, זה מביך. לא אותו דבר, אבל זאת דינדין. אוקיי. טוב, יפי. צביקה. כן. תודה רבה ששיתפת איתנו פעולה. ובהצלחה ל-i5, תמשיכו. תודה רבה. תראה ביום ראשון. בואו נראה את הקליפ. זה אני, מתוך הדיסק המצוין שלכם, והנמכר והיפה. הנה הדיסק בידיי. אני, לא זה אני. רק אני. אני. רק אני. אני. שמיים ולא סטן כי רק מלאך יותר מכל אני שלך אני היום אני אתמול אני אדום וגם כחול אני קטן אני גדול בשבילך אתן הכל אבנה לך תירה אקי מגדלים אקח אותך גבוה תוך העננים אשיר לך שירים איך טוב מכתבים ותאמיני לי דרך נהיה מאושרים אני אוהב אותך כל כך אני אוהב אותך אני אוהב כל כך אני צוחק ואני בוכה אני מוצא ולא מוצא ואם יוצא או לא יוצא חוץ ממך אני לא רוצה אני איתך וגם תותח אני איתך ורק איתך ואם עכשיו או אחר כך אני הכי אוהב אותך ראית איך שכל הילדות האלה יודעות את השירים ואת המעברים ואת ה... גם אנחנו. זה באו טיים. לנו זה לקח את הזמן, דבר. אבל אתם קצת השתניתם מאז הקליפ. כן, קצת הרבה. ההוא עם החולצה הכחולה שם בהתחלה זה הוא. כן. זה הוא, רק שתדעו, זה אייל וכן. לא, השתננו כי... אבל תגידו, אתם יצירה של חברת תקליטים, נכון? אתם עניתם למודעות בעיתון? כן, הייתה מודע בעיתון, לבוא לאודישנים. מתוך 350. מה שנקרא בויז בנד. כן. משהו כזה. בוי בנד. אני קראתי לך פעם ספייס בויז בנד. ספייס בוי? אנחנו היינו פעם בספייס בויז. תגידו, מה אתם עושים? אתם כל הזמן בחדר כושר ופיתוח קול, מה? בוא נאמר שחדר כושר אין לנו כל כך זמן היום, אבל יש לזה הרבה תחליפים. אנחנו כל יום מופיעים כמעט, ואנחנו... הרבה פעילות של ריצות מכאן לשם, וערוץ 3 בעיר, והתוכניות האלה, ופה. אה, אתם קבועים שם בערוץ. כן, אנחנו נעלת את הבת של התוכנית. התוכנית האחרונה ביום ראשון הזה שיבוא בירושלים. ומה בחורף? מה בחורף? יורד גשם. נושים ארוך. כן. בחורף אנחנו בטח נעבוד על הדברים שמאחורי הקלעים. כמה אתם שותפים לכתיבה? אני ראיתי שיילה ודן אורן ואחרים. גם יפה גוטמן. ואמיר כתב את השיר שעכשיו ראינו, ומייקל ישיר גם כן. ויש שיר שנקרא תהילה, שכולנו כתבנו לגבי כל מה שקרה בהרגשות שלנו לפני שהתקליט יצא. ואנחנו מוצאים עכשיו איפי חדש לקראת ראש השנה, עם שיר חדש שאנחנו כתבנו גם כן. אה, אתם יודעים שלא תיפרדו יותר. ככה, כל הזמן תהיו דבוקה של חמישה שהולכים. האמת היא שגם שואלים אותנו ברחוב, מה שלומכם?
כן. כאילו, אני יכול להיות לבד, אבל מה שלומכם? זה כבר התרגלנו. איך זה? אתה היית סולן, איך זה? כיף. זה כיף? כיף, וזה גם... אתה מרגיש אחים? כן, בהחלט. אני בכלל, אני משפחה בארץ, יש לי משפחה של האבא שלי, שהם משפחה שלי, אבל כביכול זה המשפחה שלי. זה מה יפה אמרי. אנחנו יותר מ... זה לא כמו חברים, זה לא חברים, כי אנחנו 24 שעות ביחד. וכאן אתה באמת לא יכול לבחור את החברים שלך. כאילו, זה החברים שיש לנו, אתה גם אי אפשר לבחור... זה ממש כמו אי אפשר לבחור משפחה. נתקענו. זה המשפחה, נתקענו. ביחד כל הזמן. בעבירה המשפחתית הזאת של הייפיי, ואנחנו נראה את הקליפ יום מעונן. זה השיר, נכון? שיר השנה. כאילו, הכי להיט. שיר השנה. שיר השנה. יום מעונן. הייפיי. בית ובית דין וכל השאר לא משנה